להגנה עצמית ולגבולות בטוחים הינה זכות בסיסית של כל מדינה, ותנאי הכרחי להגנה על תושביה מפני פלישה צבאית ומתקפות טרור. ישראל היא מדינה קטנה המוקפת במדינות ערביות המסתרעות על פני שטח הגדול ממנה פי 650. חלקן מהוות בסיסים מרכזיים של טרור בינלאומי. 70 קילומטרים בלבד מפרידים בין בקעת הירדן לבין הים התיכון. במלחמת ששת הימים הותקפה ישראל על ידי 4 צבאות משלוש חזיתות. לאחר המלחמה הכירה מועצת הביטחון של האום בהחלטה 242 בזכותה של ישראל לגבולות בטוחים, דהיינו גבולות בני הגנה במקום הגבולות השבריריים מהם הותקפה. מה הם אותם גבולות בני הגנה? מה הם צורכי הביטחון הבסיסיים של ישראל? בקעת הירדן, החזית המזרחית של ישראל, מהווה חיץ טבעי בין ישראל למדינות ירדן, עיראק ואיראן. בקעת הירדן המתנסית מגובה של 400 מטרים מתחת לפני הים ועד לגובה של 1,000 מטרים מעל לפני הים, יוצרת מכשול יבשתי של 1,400 מטרים מול כוחות תוקפים ממזרח. האיום הגובר של הג'יהאד העולמי סמוך לגבולה של ישראל מחייב אותה להגן על עצמה מפני חדירות של מחבלים והברחות אמל"ח. לאחר שישראל נסוגה מציר פילדלפי ב-2005, הפך הגבול בין מצרים לבין רצועת עזה לערוץ מרכזי להברחות טרוריסטים, מאות טונות של אמצעי לחימה ותחמושת מרחבי העולם הערבי. בקעת הירדן היא המקבילה של ציר פילדלפי במזרחה של ישראל. על מנת להגן על עצמה, ישראל חייבת לשמור על נוכחותה בבקעת הירדן. זהו אזור גב ההר. רכס הרים זה, המתנשא עד לגובה של 1,000 מטרים, שולט על כל שפלת החוף של מדינת ישראל, בה ממוקמים 70% מהאוכלוסייה, 80% מהתעשייה וכל נמלי היבשה והאוויר. רקטות הנורות מהרי יהודה מהוות סכנה מיידית לירושלים הבירה. נמל בן גוריון, שדה התעופה הבינלאומי היחידי של ישראל, יהיה נתון לאיום של כלי נשק פרימיטיביים כמו קסאמים, וסכנה מתמדת של טילי כתף תרחף מעל התנועה האווירית לישראל, וממנה נשק מתקדם יותר יוכל לאיים על כל שטח ישראל. אם ישראל תיאלץ לחזור לקווי שביתת הנשק מ-1949, קרי הקו הירוק, רוחבה של ישראל יצטמצם למותניים צרות ברוחב 14 קילומטרים. מסיבה זו, על כל הסדר עתידי להבטיח נוכחות ישראלית בנקודות שולטות בגב ההר וישות פלסטינית מפורזת. משמעותם של גבולותיה הצרים של ישראל היא שמטוס קרב יכול לחצות את המדינה לרוחבה תוך פחות מ-4 דקות. מטוס אויב החודר ממזרח מגיע לירושלים תוך פחות מ-2 דקות. על מנת לסכל התקפה אווירית על ירושלים, יש צורך לירט את מטוס האויב לפחות 16 קילומטרים ממערב לבירה, על מנת למנוע את התרסקות המטוס לתוך אזור צפוף אוכלוסין. מכיוון שהזנקת חירום של מטוס ישראלי אורכת 3 דקות, יש צורך לזהות את מטוס האויב בטרם חצה את נהר הירדן ולירט אותו סמוך לחצייתו. על מנת להגן על עצמה, על ישראל לשמור על שליטה במרחב האווירי מעל שטחי יהודה ושומרון. אורכי התחבורה של ישראל מחברים בין חלקי המדינה השונים ומאפשרים את הערכותו של צה"ל במקרה של מתקפה. הגנה על אורכי תחבורה אלה היא חיונית על מנת למנוע ירי צלפים על נוסעים בכביש, למנוע ניתוק אזורים שלמים מהמדינה, להבטיח את ניידותם של כוחות הביטחון הישראלים במקרה של התקפה. על מנת להגן על עצמה, ישראל חייבת לשמר את יכולת התנועה החופשית באורכי התחבורה המרכזיים. קיימת אי ודאות רבה ביחס לעתיד המזרח התיכון, במיוחד לאחר הנסיגה המתוכננת של הכוחות האמריקאים מעיראק, ועתידם של אף אחד מהמשטרים הקיימים באזור אינו מובטח. ישראל חייבת להשיב על קנה את דוקטרינת הביטחון המסורתית של קברניטי הביטחון של המדינה מאז הקמתה, ברוח משה דיין, יגאל אלון ויצחק רבין. היום, יותר מתמיד, חיוני להבטיח גבולות בני הגנה לישראל.